אתם בסך הכל קומוניסטים מסריחים, וגם זה שקר. כי יש פה אנשים ששווים, ויש כאלה ששווים יותר. רק עכשיו המזרחים התחילו לקלוט איך דפקתם אותם. איך גזלתם להם את הילדים. איך הבדתם אותם בפרך שיהיו חוטבי העצים שלכם ושואבי המים. דיברתם גבוהה גבוהה על שוויון, אבל בינתיים מי נקטע לכם את האסלה? מסעודה, מסדרות. בני עדות המזרח העלו אותי לשלטון כי הם הבינו. הם הבינו שזה שאני נגד ערבים וקושים, זה אומר שאני בעצם באדם. כמו במאפיה. אויבו של אויבי ידידי. עד שאני הגעתי לכנסת, יותר מ-60% מהתלמידים הלכו לחינוך מקצועי. יותר מחצי נועדו מלכתחילה לנגב לכם את התחת. והכל בשם השוויון, הנאורות והתקווה לשלום. אני עשיתי הכל כדי לפוצץ את השקר הזה. אני אינדיבידואליסט מוחלט, ועל כל אחד מכם להיות אינדיבידואליסט מוחלט. יושבים לכם בבית אחרי גיל 50 ובוכים. בוכים שלא לוקחים אתכם יותר לעבודה. צדק ושוויון אתם רוצים? תשתחררו מהמפייניקיות, תהיו עצמאים, self-made men כמוני, יזמים. צדק ושוויון, אנשי המרכז, השבע והנאור, שואבים את כל הכסף בעזרת שואבי האבק המשוכללים שלכם, המתקרים בנקים, ודוחקים את כולם הצידה. אני הבאתי אנשים להתנחלויות בגלל שרק אצלנו יש צדק חברתי. שם דירת 3 חדרים עולה 1,000 שקל. שם המחיר שמשלמים למטפלת סביר. חלק גדול מהאנשים שנמצאים בהתנחלויות נמצאים שם בגלל שבארץ ישראל שלכם אין להם מקום. הם נדחקים ונחנקים תחת עול שכר של 5,000 שקל בחודש. שם יש ערבות, נתינה, דרך ארץ, חמלה, ואין הציניות האלימה והאכזרית הזאת בכל אחד פה מנסה לקרוע לשני את הצורה. צדק ושוויון. צדק חברתי. אתם רוצים שאני אחזור, שאני אנהיג, מלאה הארץ חמאס, יהיה אתה מלך עלינו. יהודונים קטנים ועלובים.